אז הקהילה היא קהילה שבעיקר נועדה למתכנתים. באופן טבעי התקבצו אליה יותר מתכנתים שהם בתחילת הדרך, אבל הכל פתוח, אז פתוח לכולם. גם סינלריים נמצאים, נועם ואחרים. הקהילה היא בעצם פלטפורמה לנטוורקינג, בין מתכנתים בישראל, סביב העולם של הכל פתוח, ובעיקר באמת חיבור לפרויקטים, אז פרויקט מאוד בולט בקהילה זה תחבץ פתוחה, ודרך האתר שלנו אז אפשר להגיע לרשימה של עוד פרויקטים שאנחנו משתפים איתם פעולה, ובאמת מבחינתנו מה שחשוב זה שבאמת תהיה פרויקט ש... שהוא נגיש לתרומות, זאת אומרת ההתמקדות של הקהילה, זה בפן הזה של קוד פתוח שאפשר לתרום אליו. לי חשוב להגיד שזה, בתפיסה שלי, תרומה לקוד פתוח זה בעיקר עניין של זמן ונחישות. זאת אומרת, לכל פרויקט יש רמות שונות ומורכבות שונה, אבל בסוף מתכנת שהוא עם מספיק זמן ומספיק נחישות, אז אפשר, אפשר בסוף להתגבר על כל בעיה. זה בעיקר האתגר לדעתי הוא, הוא סוג של מחסומים פסיכולוגיים, שזה קצת מה אמרה, מה אני אעשה, מי אני מה, אני, מה קורה פה וכאלה. ודרך הקהילה זה נותן אה, המון אה, כוח חברתי כזה וסיוע הדדי כדי אה, להתגבר על הדברים האלה. אה, אני מאלה שהשקף לא נראה אצלם טוב, אבל למיטב ידיעתי רואים פה כותרות מהקהילה, אז אה, יש לנו גם אה, פרויקט מנטורינג. שאפשר לפנות בו למתכנתים מנוסים ולהתייעץ איתם. ו וגם קבוצת וואטסאפ שאפשר לכתוב בה מאוד בחופשיות, אפילו לכתוב, האם מישהו מבין במשהו ויוכל לעזור לי, ואז יגידו לך, תשאל את השאלה הספציפית, זה כמובן תמיד חוזר על עצמו לכל מי שקצת בקבוצות תכנות, אבל בסוף עוזרים אחד לשני וזה מה שחשוב. ורציתי להוסיף עוד, עוד נקודה ממש קונקרטית. אנחנו מקווים שזה יחזור להיות מסורת, זה היה ככה לפני 7 אוקטובר, בעיקרון אנחנו עושים מפגשים שהם מפגשי כניסה, קצת כמו ה הזה, משהו יותר אינטימי, מפגשי וידאו, למי שככה מסתכל על קוד פתוח, אנחנו קוראים לזה מסיבות קוד פתוח, ופשוט מציגים את עצמכם וחושבים באמת ביחד איפה אתם יכולים להתחבר. התשובה הקלאסית שלי כיום למפתח שרוצה... לכתוב בריאקט ולהתפתח בריאקט, אז הפרויקט שאני באמת ממליץ עליו זה דאטה-באס, אבל יש גם פרויקטים אחרים ושפות אחרות וטכנולוגיות אחרות. אז בכל אופן, הצד הראשוני של להבין עם עצמי מה אני יודע ומה מעניין אותי לעשות בקוד פתוח, זה, זה שאלה טובה, ואנחנו עושים על המפגש, אז ספציפית, כאילו, נעדכן על זה גם בקהילה, אז יצטרפו לקבוצת וואטסאפ של העדכונים בקהילה, וגם בלינקדאין וכל אלה, אז ביום רביעי יש לנו מפגש כזה של מסיבת קוד פ אז אתם גם מוזמנים, ובאופן כללי, יוזמות התקבלו בברכה, גם בגישה של קוד פתוח, אני אסיים בזה שהחיבור עם נועם והפרויקט הזה של דאטאבוס היה כאילו מאוד פשוט, זה פשוט פרויקט קוד פתוח פעיל, בקהילה אצלנו יש מתחתתים שמחפשים לתרום לפרויקטים כאלה, ו... ואז מי שיש לו פרויקט בא ומציע את זה, מתכנתים רואים את זה, מתלהבים, מתחילה להיות uh, תנועה, הקונספט פה מאוד מאוד פשוט. אז uh, יש עוד הרבה יוזמות שאפשר לפתח במרחבים האלה שהקוד פתוח, ומי שבעניין אז מוזמן ככה uh, ליצור איתי קשר בפרטי, או דרך ה... כמו... האמצעי התקשורת של הקהילה, וואטסאפ או דיסקורד, ל... להציע רעיונות ולקדם דברים. באמת uh, uh, אפשר להגיע עם קוד פתוח להישגים uh, מאוד משמעותיים, והקהילה שלנו באה רק uh, לחזק את זה. Uh, אז אתם מוזמנים בשמחה.